Катана. Акша. От Таргиза. Кстати, я ум, когда мне нужно Окей. Акша.
עדיין פה, כן. בבקשה, לא ככה. זה טוב, זה לא טוב, למה? потому что здесь можно скажем поворачивать сломать пальцы. אצבעות נתפסות עכשיו לשבור אצבעות בצורה כזאת שתופסים ככה. זה פחות זה לא תפיסה יותר חזקה בעצם. אם נלזה סלמת פלקסי כדי. זה הרבה יותר קשה לעשות נזק. אוקיי, בסדר. סנטלה כזה. сейчас удачи тебе делаю, все. אוקיי. תתחיל. אחד. שתיים. עשר פעם. שלוש. ארבע. חמש. שש. שבע. שמונה. תשע. עשר. בראו. עכשיו. עושים. בזוגות. כן. תסתכלו, רגע, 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 תסתכלו. אחד. שתיים. שלוש. אחד. שתיים. שלוש. אחד. שתיים. שלוש. בסדר? אוקיי. עוד. טוב מאוד. עשר פעם. טוב מאוד, טוב מאוד, טוב מאוד. מתי? עכשיו? זה תרגיל... קוראים אושירו קמי, זה יפוני. אושירו קמי זה עמידה, מתי? אני פגעו נפילה. אושירו קמי זה נפילה לגב, לאחור. אושירו זה גלגול הנפילה. אושירו זה אחורה, סליחה, גלגול הנפילה זה אוקמי. זה אוקמי. אוקיי. יש לך. אחד. שתיים. אחד. שתיים. אחד. שתיים. אחד. שתיים. שימו לב. הראש כל הזמן למעלה, סנטלה כזה. למה ראש למעלה? ניר. נכון מאוד, שלא תקבל מכה ברצפה. נכון מאוד. ניר. שלום. אוקיי. עושים אחד, שתיים. אחד, שתיים. בסדר. לא עם האצבעות של הידיים, האצבעות באוויר. אוקיי? מאוד חשוב גם לא לקבל מכה ביד ישרה. יד ישרה, כן. עמית. בסדר, בסדר, בראו, בראו, בראו. כן, כן, ראש ככה, כן. עכשיו, תרגיל חדש. אוקיי. זה עמידה. עמית, נא בסיס, כמו שפשוט. זה מה שאני אשים לכם קצת מרחק, תיקחו קצת מרחק. שנייה, תוסיק לשם, אני טיפה משהו. אוקיי, בסדר? אוקיי. תזוזו טיפה אחד מהשני, קצת. דנית, דנית. בבקשה. דנית, דנית. פעם, פעם. תסתובב אליי. זה, תסתכל. תסתכל. תסתובב. וואו. אחד פעם. קצת. קצת. שמאלה. אחד פעם קצת ימין. כן. כן, כן, כן. אוקיי. חג'מה. אוקיי, אוקיי.
עוד תרגיל, עוד תרגיל, זה תרגיל רק, או תולתי, да? רק אחורה, קדימה, אחורה, קדימה, אחורה, קדימה, אחורה. דוד, ноги согнуты, это не. Неудачи, опу! Это очень тяжело. Кем? Десет! Окей. На кумбе его каша. תרגיל הבא, עם ילדים, עם ההורים, אוקיי. אמא. כן, ничего не поделать. אוקיי. בבקשה, בואי פה. כולם לפה, אז תראה פה. סמטרי שאתה מלגותה. Да, ты со мной еще на руки. Окей. Три. Кадима. Кадима. И опора. Опора. Кадима. Хорошо, на то, на руках. Еще пара, еще больше, чем она. Беседа. Лерки в Бевакаша. Это шутка. Шутка какая? Диха. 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 О! Отдыха. Окей. Лё. Окей. Беседа. עכשיו אורים, אורים לשבת ילדים לקפוץ, לקפוץ בסדר אחרי אורים, רגע, סצלי אורים ילדים, אורים, ילדים בסדר? Решен. Решен.
אוקיי, עכשיו זה תרגיל חדש, בבקשה לשבת. זה תרגיל מיוחד, לא לפיתוח דו-כללי, זה תרגיל ספציפי שאפשר לממש אותו בחיים הרגילים שלו. всем понятно, да? хорошо. дальше. בבקשה. אוקיי. ילד? רגע, רגע. עכשיו? עכשיו מסתכלים? אחרי זה עושים. צ'או. מה פגיל? זה תרגיל בשביל ילד, אוקיי? אני עץ, אני עץ, ועץ נפל, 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 נפל על הילד. זה מפרימיר את דוגמה, דוגמה. אוקיי, זה, אני, עכשיו, ילד, ребёнок нужно вылезти из-под дерева. Я дерево, я не помогаю. Привет, куда? Просто пытаться вылезти из-под меня. Мы как придавили. Рега, Акша, всё, не ложимся на живот, а сейчас ложимся на ноги. Шкадина на роглай, но она об этом. Она роглай. Окей? Зе... Как? Зе как? Слёзы?